תעוף בשקט. כן. אוי, שנייה. הבית שלי נמצא. אתה לא יודע איזה כיוון הלכת? לא. איך... הלכתי ככה, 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 ככה. פוזי די, אני תופס שרקי חינם פוזי. אני רק אומר שהוא כבר לא נקד, אז אתה יכול להרוג אותו חופשי. תסתכל. קיבלת דנקי. רגע. בסדר. תסתכל. נו. 6-7. 6-7. 6-7. מה לבלבל בשכל? שמע, אתה עושה לי רייג' בייט, אתה כל כך אוטיסט, מה אתה רוצה? דיוויין, בוא לפה אם אני לא דופק חנוק. לא. יש פה כזה הרבה. דה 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 דם דם. פם פם. פם פם. דה דה דם דם. פם פם. אוי ואבוי, אוי ואבוי. אוי ואבוי, אוי ואבוי. תסתכלי למעלה, תסתכלי למעלה.